אנחנו נמצאים בערב היום הקדוש, יום הכיפורים, עליו נאמר לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. יום טוב, יום שמח. בתורה נאמר כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. יכול לבוא יהודי ולשאול, רגע, אולי לי לא יכופר. אולי אני חטאתי הרבה, פשעתי, והקדוש ברוך הוא לא יסלח לי. רוצה להביא איזשהו דרוש יפה, שממנו אפשר לראות ראיה על כך שהקדוש ברוך הוא מוכל וסלח לכולם. אנחנו יודעים שיש כלל שאומר שספק ברכות להקל. אם יש לאדם ספק, האם הוא ברך כבר על הכוס מים שיש לפניו או לא, או האם העוגיות שהוא אכל יש בהם מספיק שיעור לברכה האחרונה או לא, אז הכלל הוא ספק ברכות להקל. כדי לא להוציא סתם את שם השם מהפה, אנחנו נקל ולא נברך את הברכה. ספק דרבנן לכולה. בשונה אגב בסוגריים מברכת המזון, שברכת המזון זה מהתורה, ואם יש לנו ספק אז אנחנו צריכים לחזור ולברך. אבל בכל שאר הברכות, ספק ברכות להקל. והנה, בתפילה, יש לנו ברכה מאוד מיוחדת בתפילות העמידה שיש לנו ביום הכיפורים. אנחנו מברכים, ברוך אתה השם, מלך מוכל וסולח לאבונותינו ולאבונות עמו ישראל, ומעביר השמותינו בכל שנה ושנה. מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הכיפורים. ואם נחזור לכלל שלנו, שאם יש איזשהו ספק, אז אנחנו לא יכולים לברך. אז אם היה ספק, האם הקדוש ברוך הוא היה מוכל לנו או לא, לא היינו יכולים לברך את הברכה הזאת. מכאן שאנחנו מברכים את הברכה הזאת, מלך מוכל וסולח לאבונותינו ולאבונות עמו ישראל, מברכים בשם ומלכות, אנחנו סמוכים ובטוחים שהקדוש ברוך הוא, אין פה שום ספק, הקדוש ברוך הוא בהחלט מוכל וסולח לאבונותינו, ובאמת עיצומו של יום מכפר לשווים. יהי רצון שנזכה להתקדש בחג הזה, שקדוש ברוך הוא יכפר את כל אבונותינו של כל עם ישראל, שנזכה, תזכו לגמר חתימה טובה.